בוקר טוב, כפיר. בוקר אור. בוקר טוב מאיפה בכלל? לא יודע איפה אנחנו, אבל תראה, עזוב אותי, אני לא מעניין, תראה מה קורה פה, בן אדם. צודק, צודק, צודק. תראה. אנחנו אתמול הלכו לישון, שרדנו את זה, אף סבתא עם שעד גן לא יצא עלינו, שום דוב לא תקף אותנו, ועכשיו אנחנו באגם. מה אנחנו עושים? מספיקה, הכנו קפה אמריקאי דלוח, ועד שנגיע לנקודת הצפית הוא יהיה גם דלוח וגם קר. אבל יש לנו פה הוגיה מאתמול, שוקולד צ'יפס מלאה בחמאה שאלוהים יעזור, ואז אנחנו נמשיך, נרד מהארם ונחפש את האדוונצ'ר שלנו. אבל איזה בוקר, איזה בוקר של כיף. איי, אמריקה, אמריקה, get out of my property. מדהים כמה מקומות מטורפים יש פה כשאתה מגיע, נקרא לזה בעדינות, לחורים, לבתים מעץ. בקושי יש כאן תנועה, יש שם נאגט רום, כנראה הייתה פה בעלה לזהב גם כאן. אם אתם רוצים נכס להשכרה, יש פארק, רנט פארק, אפשר לבוא, מספר למטה, מוזמנים להגיש בקשות, הצעות, מחירים. מפה אנחנו ממשיכים לכיוון ההוא ויורדים למטה מהערים לכיוון המסלול, מסלול מרוצים, שם אנחנו הולכים לפגוש כמה דמויות מאוד מעניינות, וגם כנראה את רובי מדיסון. זה הזמן שלכם לעשות פאוז וקפוץ לגוגל. יש לנו נטייה ללכת לאיבוד, לא יודע, זה קטע כזה, יש שבילים שלא ברורים, אנחנו נכנסים, וכשאנחנו נכנסים, פתאום העמק נחשף בפניך, ואז אתה מבין שהעמק מכוסה בעננים. בני יורה על אוטומט כאן. איזה שכבת עננים. עכשיו נכנסים לתוך היער מלא בעננים. השמש הולכת להיעלם. מה קרה לשמש? הלכה, אתה רואה גם משקפי שמש, עלו, תראה, אנחנו עכשיו ראינו את הענן למעלה, עכשיו אנחנו בתוך הענן, ועוד מעט אנחנו נרד מתחת לענן. וואי, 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 תראה איזה ערפל. לא, ערפל אפילו, זה עננים. איזה בוקר היה לנו? שמש, אגמים, יערות, צנאים רצים, ירדנו למטה, הבטחת שיש שמש, קינים. אבל אמרתי לך, לוס אנג'לס יש שמש תמיד. איזה שמש? תראה מה הולך בחוץ. שמש, אומר לך שמש, תראה את השמש הקטנה הזאת. תראה, אתה בא להסתלבט עליי? זה השמש שלך? מה שנקרא, אתה יודע מה, אני אאחל לך שהשמש תזרח עליך כל החיים. הגענו למסלול, אנחנו נמצאים באמצע הכתבה על אקדמיה של אמריקן רייסינג. יש פה ילדים מגילאים מאוד מאוד צעירים, עכשיו נערכים כאן לאימון, ובואו אני רוצה לראות לכם את אחד הילדים הכי מגניבים שיש כאן, ילד בן 6.5, ותראו מה הוא עושה עם האופנוע. תראו את השד הקטן הזה, מה הוא עושה? ככה הופכים להיות אלופי עולם, בסוף. תגיד, אתה ראית את השד הקטן הזה? בקושי ראיתי אותו כל כך קטן. שזה הזוי. זה מדהים. אחד הדברים הכי חמודים שהיה. נכון. תקשיב, הוא יצא כאן, הוא בא מהפדוק שם, והתלהבו, אבא שלו, אבא שלו רודף אחריו, רגע, רגע, אין רגע, הילד רוצה לתת בגז, תראה, הנה הוא, הוא הולך להגיד לשלב, הולך לאבא שלו. חברים, רובי מדיסון, רובי, when you started? Four. Four years, so they're late, or they started before?
Well, I didn't start road bikes, I still haven't started. So they're ahead of me. Yeah. They started when they were two. Yeah. The 2 years old? Yeah. Seriously? Yeah. Wow. זה רובי מדיסון, הוא אחד הפעלולנים הכי טובים בעולם. הבנים שלו שניים, ג'ו וקורי. התחילו עכשיו לרכוב באמריקן רייסינג, הם רוכבי אופנועי שטח, הם הצטרפו לאמריקן רייסינג, וגם הם יהיו בכתבה שלנו. אבל מדהים לראות, הם התחילו בגיל שנתיים, לעלות על אופנועים, שנתיים. זה פחות או יותר ללמוד ללכת, ואז אתה עולה על אופנוע. אוי, התרסקות! התרסקות, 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 התרסקות. וואו. אל תזיע יותר מדי, כי אני צריך להיכנס בזה גם. רגע, מתחיל להזיע את זה. לא. יופי. טוב, רק חסר אופנוע. בסדר. לא נורא, יש סטורי? יש סטורי, יאללה, בדיוק. חזק במסלול שאתה לא מכיר פעם ראשונה, אל תתבלבלו. צריך להיזהר, חכם, חכם נזהר. טיפש נכנס בפול כוח ומתרסק לרוב. לאט לאט בן. יש לו עוד הרבה עבודה. אני ראיתי מפה! תראו את רובי מדיסון מעף כאן בפרצוף ומתעלף לדקה. יבבה. אתה החייה, נועה לא החייה עוד רגע איתך. רגע, רגע. גם לא נשם דקה. איזה פחד. קם, נושא ככה וממשיך. מטורף. החיים סדר. מטורף. סופר מאוד הזכה. גם רכבת על אופנוע שהוא רכב, גם ראית אותו... מעבד הכרה. גם הייתי עם קסדה שלה, אני לא זוכר כבר. וגם עם, רגע, עם מגפיים של... כן? של ג'ון הופקינס. קסדה של מי? ולנטינו? והאופנוע של האדון המכובד פה. ולנטינו בוטבול. ולנטינו בוטבול. אבל תשמע, סופר מוטו זה כיף. כן. אתה רוצה אופנועים זה כיף? ולראות אנשים כאלה מתפוצצים, אחי, זה... זה לא כיף, פחות כיף. וואו. חוויה נהנית? חוויה. עוד חוויה לאוסף. עוד חוויה לאוסף. אז אמרנו שהולכים לצלם קצת ויזואליה במסלול. אבל קרה משהו. וכפיר שלנו פתאום עטוף. עטוף בקנגרואים. מזג האוויר מושלם לרכיבה. יא בבא. איזה כיף. הקלאץ' זה שמאל ימין, מה הברקס? והוא הולך לעלות על KTM SMR 450 פצצת סופר מוטו, אחיזה אש עד הסוף. אחר חיממתי לו קצת את הצמיגים והוא עכשיו נרגש, כיף לו. נרל ברנדי, לצלוח חפות? חוויות שכל אופנוען, כל מי שחובב ספורט מוטורי לפחות פעם בחיים חייב לעשות לעצמו. ואם אפשר שיש כל מיני אגדות מסלול, אז תבין, הבן אדם מסדר אופנועים כבר. רובי מדיסון, אחד הסטנדרים הכי גדולים בעולם עם הילדים שלו, דפק אייסייד עם האופנוע
לפני 10 דקות שאני הייתי על המסלול, עכשיו הוא דוחף ילדים כאילו כלום. דבר מצד שני, כפיר יוצא לתת בגז, איזה כיף לו. קצת מלחיץ סשן ראשון, שאתה לא מכיר את המסלול ולא את האופנוע, ואתה לא עם הציוד שלך. תן בראש, כפרה. איזה כיף. תדעו לכם, אין על סופרמוטו. תראו מי ירד מהמסלול, חיוך גדול. וואו. נו. וואו, אחי. נו. וואו. הגעתם לדפוק באוטפיט איזה קטנה ככה. תקשיב, זה היה מדהים. אני לא יודע כמה קפוץ עשית, הרגיש כמו נצח. אה, איזה רבע שעה. אבל אני יכול לתת עוד שעה עכשיו. רצוף, אל תעצור. כל הקפה אתה מרגיש עוד פה באלה. אחי, אכלתי עוד הקפה, אני כבר מתחיל לשפשף. איך היה? עזוב אותך מה אתה יכול. איזה כיף. איך אני יכול? איזה כיף. תעשו את זה. איזה כיף. וזה בטוח, וזה סבבה, וזה מסלול לא מהיר, אתה לא מגיע פה שני, שלישי אולי. וזה מדהים, כי אתה מרגיש שאתה מהיר, פתאום מגיעים החבר'ה, אמריקן רייסינג, הילדים. אחי, אתה אומר, רגע, תאטו, זה הפנייה. לא, אחי, לא יודע, לא יודע, מגיע פנייה, בום, יורדים. היה מדהים. איזה חוויה מעולה. מדהימה. באמת. ושוב, רגע, נתעכב על איך שהוא נראה. תסתובב, תסתובב רגע. הלו! שיהיה מה יצא שם. היי! How old are they? 3.5 and 1.5. 3.5 and 1.5. And you are family and both riding? Yeah. And they riding also? He's riding. Do you like it? Yeah. Give me 5. There you go. Where's the car? איזה מגניבים. You are the coolest family I met this week. Wait, before you put the helmet, we want to be sure you put the seal. Nope. Benny פה, תראו את החמודים. Benny פה מצא איזה משפחה. היום רכיבות, פתוח. הם הגיעו עם האופנועים. הגיעו עם הילדים, האישה רוכבת, הבעל רוכב. What's your name? David. David. Nice to meet you, David. Nice to meet you. You got a beautiful family. Thank you. כולם רוכבים, איזה כיף, יאללה. יש פה חבר'ה עם קארטים שעושים עבודה. מאם, can you stand like a little bit? Yeah, there you go. בני מת על זה, אלוף. יאללה, אנחנו הולכים לאכול כי אנחנו באמת עוד שנייה גוססים. אחרי סשן טוב, הרי ידוע שאוכלים בוריטו. ככה צנוע, קטן, לא משהו דרמטי. זה כמו טיל קרקע הדבר הזה. זה בדיוק מה שאנחנו עושים אחרי יום המסלול. ואחרי בורטו, נכנסים והולכים לישון באוטו. באוטו? בבוריטו, באוטו. הפתקה במשיכה, נשמה שלי. אבל אני צריך לישון אחרי, כמות... אין לישון, אמרנו, ישנים בבית. אתה נוהג. אני נוהג. סגור. אתה מעלה בינתיים סרט? מנמנם. מנמנם. תאכל. יא. טעים? קטלני. יאללה, אני צריך לעזוב את הטלפון. ימי. בוריטו זה הרג אותי. הרג אותי הבוריטו. הרג אותך הבוריטו? גמר אותי. חייבים איזה קפה. חייבים משהו אמריקאי אחר. זו עוגיה טובה? זו עוגיה. אתה קפה דלוח? וענן. ענן אבל זה יותר מאוחר. אבל... עננים לפנות הערב. יש עננות. יש עננות. אנחנו מחפשים סטארבקס או משהו כזה. אם אתם מכירים סטארבקס בארצות הברית, שלחו לנו. אין אפשר. סטארבקס לא דלוח. לא, זה לא תקבל. זה בארץ, תבוא אליי לקפה. סטארבקס, אנחנו באים, תכין, נשים לנו. יש לנו עוד שעה וחצי על היד. אבל תשים לנו בניווט המפנק של האסקלייד. אולי תרשם לו סטארבקס, עצירה סטארבקס, ואז הוא ייקח אותו לבול. מה שיפה שבארצות הברית אתה צריך לנווט, כי אתה רואה שלטים בגובה 60 מטר. כל חור פה פאסט פוד.
אבל אם לא נמצא סטארבקס, אז נדפוק עוד מקדונלדס. אבל הנה, תראה. הנה הפקקים של אלה. זה מגיע. באנו מהיילון כדי להתעקע פה. זה הזמן להפעיל את המסאז' המפנק. איזה מצב אתה רוצה? שים לי משהו טוב, שים. איך אני אשים לך? שים לי אבנים חמות. תשים לעצמך. כן, אבנים פושרות. אני חשבתי על וייב, אתה יודע, כי אם יורד גשם וקר וזה, ולא נכון לגלוש, אז יהיה וייב שזה משהו, לא? אנחנו חייבים ללכת לגלוש. אנחנו חייבים. אם מחר יש שמש, הולכים לגלוש. אם מחר יש שמש, הולכים לגלוש. ואם לא? אם יהיה 15 מעלות במים, ו-20 בחוץ, זה מבאס. מבאס. זה לא שעכשיו אתה בבית ובסבבה שלך. הג'נטל פארץ לא אוהבים את זה. כן, אנחנו לא... לא. אבל אם יהיה גל טוב, אז אני נכנס גם במינוס 10. מה אתה אומר, נשמה שלי, אתה עוד דלוק מהסופר מוטו. יו, איזה כיף. אבל הנה, אתה רואה, גם אנחנו רוצים קפה וגם האוטו רוצה קפה. האוטו רוצה מה, כן. אנחנו עומדים. כן, הוא צמא. איזה מגניב הניווט הזה שם. אבל אני אגיד לך את האמת שאחרי כל הזמן הזה בערים והגשם והשמש והמדבר והכל, בא לי קצת ים של קליפורניה. כן. אם אפשר עם דולפינים קצת. דולפינים. קצת דולפינים, איזה קפה נחמד על הים. רק לא קרישים. יש גם קרישים. זה פחות טוב. בסדר, בינתיים תאכל אקונומיקה פה בפקקים האלה. כן, כן. איזה אספלט מסריח, אלוהים, זה הכל שבור. זה בטון, לא, זה בטון, זה פלטות בטון. כן, בדיוק, בטון. זה היה מהר, זה דופק את המוח. טוב, אני הולך לישון, בני, שמתי לי מסריח. אתה הולך לישון? שים לך שעון מעורר לפחות, אז תהיה. שים לי סטארבקס. מה הבאת? מה נחוצר יותר? דאבל אספרסו לאדון. דאבל אספרסו. עוד כמה זמן נשאר? איזה קוקי, אתה יודע. קוקי מונסטר. פשוט, כן. עוד כמה זמן נשאר לנו ל... למד א'? ל... למד א'? ל... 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 קצת פחות משעה. אנחנו כבר שנתיים נוסעים, אתה יודע. וחצי. אבל שנתיים כאילו מתוך זה שנה וחצי בפקק. בפקק. והפקקים יותר גרועים? כן. ויורד גשם בחוץ? התחיל תפסיד. אבל סך הכל כיף בקליפורניה. כן, יופי. יאללה. שתי חפש צרות. צרות. אוקיי, שכחים את היום. עננים, אבל הגענו למליבו. מה אנחנו רואים פה, בני? תראה את זה. בעצם רואים אחד הגלים הכי מפורסמים בעולם. תראה, הבן אדם תראה איפה הוא. תראה. הולך לתת ביצוע. לא, נגמר, הוא על החול. תראה. יאללה. ושמה זה אחד הגלים הכי מפורסמים בעולם. תראה. וואו, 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 איזה אורך. כל מי שיודע להעריך גל פתוח ומגניב. וסטייל. גם איך הכרטיס לפני שיגמר הגל הזה. בחיי. לא עוצה. אוי, אוי, אוי. אוי, יפה לנו. כבר מאוחר. אמרנו עכשיו את... דרך צפונה. יש מספר אחד המפורסם. איזה יפה הוא. יש פה לוויתנים, דולפינים, הגלים הכי טובים בעולם. אנשים על ים, מכוניות יפות. אמריקה. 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 Let's make America great again. Exactly. אממה. אממה. למצוא מלון. סביר, זה... חרה בלבן. סימה לא פשוטה. סימה לא פשוטה. אבל אמרנו, במקום להתקע ב-LA ולראות מה... בואו נלך קצת צפונה, נמצא משהו יפה כזה. טוב, היינו בכמה מועדונים, נראה לי חווינו את החוויה... מה זה היה מוזיקה? הרגשתי ב... כן, לא יודע. דרום אמריקאית, משהו. מה זה? פיל? אחי. יש לנו סצנה ציום נראה לי ל... צירת רצח. מה קורה פה? מה קורה פה? לא יודע, בוא נראה. תקשיב. לא יודע, אחי, אני... תראה, הדלת לא במקום גם. זירת רצח לא הייתה לנו עוד. תראה, עם כל העניינים, כאילו, ססלים ו-700 שוטרים. מה יש על הרצפה? זה חצובות? יו, מכונית בתוך... אחי, מכונית בתוך המטור. סרט, זה נראה לי סרט. מה פתאום, אחי? יש פה מצלמה. או שזה הטלוויזיה. זה לא סצנה. לא, זה לא סצנה.
Holy shit. No. Is it? Guys, is it real or it's a movie or what? Is it? Seriously? What? What was happening? Holy shit. You're from the news? Yes. כי זה היה ציני שהקראנו אנחנו מסיים את הערב שלנו ככה? לא, זה זירת פיגוע. לא אחי, תקשיב, זה הזיה. אני מרגיש שהם מסתלבטים עליו. לא, מישהו. אני מרגיש שזה מדי רגוע. לא, יש שם... איפה עכשיו אני מחכה שיצא איזה... אחי, יש אוטו בתוך החנות. לא, תראה, כולם עומדים ניצבים. איזה ניצבים, אחי, זה קבאי. לא, לא, זה לא... לא, אני אומר לך, זה מסודר מדי. מה מסודר? הכל משובור פה לחתיכות. טוב, בני, בזירת הפיגוע. תשמע. אגב, זה לא דחקה. זה אמיתי, מישהו נכנס פה עם האוטו בתוך החנות. עכשיו, עברנו פה לפני 10 דקות ולא היה כלום. אבל אמריקה. קיבלתם, אתם מקבלים את החוויה. אצלנו, החוויה היא אותנטית, אמיתית. דיווחים מהשטח, בזמן אמת. אמיתית. ונתראה מחר. ואם לא, אלא אם כן יבואו חייזרים. ואם לא, כן. ואם לא, תקשרו למשטרה. כן, הנה, הם פעם פה. תקשרו אליי. הנה, חבר'ה. לא, זה לא אמיתי. אמריקה. ביי, חברים.